עם הישראלית חרדית אושר עד שבדרך לכבוש את אמריקה עם מחירים זולים וקהילה יהודית גדולה שמחפשת מוצרים כשרים. דנה הרקצ'י ביקרה בסניפי האימפריה שמתהווה במיימי. הנה הכתבה שלה. תקשיב מה אני שומעת? מוזיקה חסידית, מוזיקה דתית. מדהים. הסקנרים האלה אנחנו משתמשים בהם. גם בארצות הברית? אנחנו היחידים בארצות הברית. הנה, טרופית, זה מהארץ. בעברית? זה ספק כן, בעברית. נכון. רגע, זה ממש טירת צבי? טירת צבי. $5. בארץ מוצר כזה אני מעריך שהוא סביב ה-20 שקלים. זה כמעט אושר עד בארצות הברית. אם זה נראה כמו אושר עד, נשמע כמו אושר עד, כן, כן, אתם לא היחידים שמופתעים. זה פיפי שיש כאן אושר עד, אבל אמריקאי בינגו. קוראים לרשת הולסל בינגו בארצות הברית. וואו, זה ממש כמו הכניסה בישראל. אושר עד, בינגו אושר עד. משאלת הכניסה, אקדחי המחיר ואפילו המיתוג בפנים, נדמה שהגענו לישראל. I love I-24 News. Thanks. Us for Israel. I'm Yisrael Chai. I love 24 News, number one. I watch 124 half the day. I watch I-24 News all the time. Yes, you like it? קריות, לדעתי המחיר שלנו הוא דמיוני מול הארץ, 5.79, אין כזה מחיר. כן. זה מחיר דמיוני. בזמן שהאינפלציה בארצות הברית חוגגת ומחירי המזון ברשתות השיווק, במיוחד הכשרות, מזנקים מהחלב, הביצים ועד הבשר. זה 2.99, החלב הזה, 2.99, מוכרים את החלב הזה, אם תלכי לסופר פה אחר, הכי זול 3.30. ביצים, 79 סנט. וואו. בקוסקו תמציא את זה עכשיו $2, אני מאמין. כמה בכשרויות? בטווח של $1, $1.50, $2, תלוי פעם באיזה סופר אתה נמצא. How is the price here? Better than anywhere else. Yes? For sure. If I do a regular shopping in a regular supermarket and it's going to cost you $400, $500, over here it's going to be $100 less. מה זה המבצע הזה שהוא לקח? הוא לקח פרגיות $5.39. מה? כן, שזה מחיר דמיוני. מה זה בישראל חבילה כזאת עולה 70 שקלים? מחיר דמיוני. יואו, זה מטורף. מטורף לגמרי. רשת אושר עד שכבשה את ישראל עם 24 סניפים, פורצת את גבולות ישראל, בדרך לכבוש את ארצות הברית עם רשת הבת בינגו. אושר עד החליטה לייצא את המותג לארצות הברית בגלל שהבינה את החוזקה של המותג והייתה דרישה מחבר'ה ישראלים ואמריקאים לבוא לארצות הברית. וזה מה שעשינו, וזה מוכיח את עצמו. אנשים אומרים לנו, בואו תפתחו בפלורידה. משנת 2016 היא החלה לפתוח סניפים בחוף המזרחי. פייב טאונס, מונסי, לייקווד שבניו ג'רזי, ברוקלין, בורו פארק, עם מחזור מכירות מוערך של למעלה $500 מיליארד, וכעת עם תוכנית התרחבות מסיבית היא מתכננת להגיע אל בירת היהודים הישראלים הלא רשמית, הלא היא פלורידה. בהמשך היא מתכוונת לפתוח 2 סניפים נוספים במונרו ובוויליאמסבורג. אנחנו בודקים כבר לוקיישנים נוספים, אנחנו לא הולכים לעצור ב7. לא הולכים לעצור ב7. אם אני בא עוד 5 שנים לארצות הברית, מה היעד שלך? השם שאנחנו נהיה דו ספרתי. החבר'ה פה שילמו 30% יותר לפני שאנחנו נכנסנו. זה פסיכי לגמרי, אנשים נכנסו, בכניסה לחצו לנו ידיים, אמרו לנו תודה רבה שפתחתם את החנות. עכשיו זה חבר'ה שהם לא, אין להם בעיה של כסף, אבל אף אחד לא אוהב שמסדרים אותו. אף אחד לא אוהב לשלם משהו שהוא לא צריך לשלם. זה השלט ששמנו בכניסה, מעכשיו לא משנה איפה תקנה, אתה תקנה יותר זול. כי בינגו היא משנה שוק. It made a lot of the people who were stagnant, have been, you know, the famous supermarkets in the neighborhood for many, many years, that they can't take advantage of the local community, and yes, it's a niche market, but it doesn't have to be a captive market. בינגו מביאה את שיטת אושר עד לארצות הברית בלי שטיקים וטריקים כמו קנה 2 קבל 1 או חברי מועדון. מה שאתה רואה זה מה שתקבל. היא מביאה 3-4 מוצרים בסט סלרס מכל קטגוריה, נותנת להם שטח מדף ענקי, משיגה מהספק מחיר רצפה, נשארת עם רווח גולמי נמוך ועדיין מרוויחה. היתרון שלנו שאנחנו מחזיקים את המגוון שהלקוח רוצה, אנחנו לא
נותנים דברים, יש לנו קטשופ, 3 סוגי קטשופ, אנחנו לא מחזיקים עכשיו 20 סוגים. מה שהלקוח רוצה, לא מנסים לשכנע, אין טעימות, אין בוא תנסה. השיטה של אושר עד, 1:1, קופי של ארצות הברית. תוסיפו לזה שהיא כבר מזמן יבואן עצמאי, עם מותג פרטי, גם בארצות הברית. כל מה שאת רואה תחת בלו פנטרי זה פרייבט לבל של בינגו. את רואה עכשיו הוא מסדר פה את הפסטות של בלו פנטרי, יש לנו שמן אבוקדו, שמן זית. שמן זית $5, אין את זה באף מקום. אף מקום אתה אומר? כן. גם לא בלא כשר? כן, אין דבר כזה. אין מחירים כאלה. לפי הערכות מדובר היום בשחקן היהודי הגדול ביותר בתחום רשתות השיווק בארצות הברית, וכעת המטרה היא לתת פייט גם לענקיות הבינלאומיות כמו קוסקו ווולמארט. I have a store and I come here to buy all my stuff from my store. מלא סופרים בינוניים קטנים, קונים את הפרייבט לבל שלנו. אם תסתכלי באתרים בפלורידה, את תראי בלו פנטרי, בלו שיין, את המותג שלנו. היהודים עובדים שעות נוספות, המוח היהודי, לגמרי. מהרגע שהישראלים גילו את הבשורה על בינגו שמגיעה לפלורידה, הקבוצות הישראליות ברשת רועשות. אני מסתכלת על התגובות של הישראלים בעברית זה גם. מטורף. מקווה שהמחירים יהיו כמו בניו יורק. חבל לכם על הזמן, רק בינגו מספר 1++. בניו יורק 70% מהאנשים קונים רק שם. שהעסקים האחרים יתאימו את המחירים שלהם לבינגו. כל חנות שלנו זה 7,000 מטר. את יודעת איך קוראים לנו פה? איך? קוסקו היהודית. קוסקו. זה השם, קוסקו היהודית. כמה עולה כאן? תנובה? חבילות $18. 2 חבילות $18? כן, יקר מאוד. וואו, וזה תנובה. זה תנובה. מטורף. שודדים אותנו, יקר לנו בכיס. יקר לנו בכיס. אנשים רוצים להתפרנס בכבוד ולקנות אוכל גם, אבל אנשים מפסיקים לאכול כשר כי יקר. יש פה מונופול של כל מיני סופרים, ואחד שומר על השני, שמור לי ותשמור לך, וככה זה נשמע, וככה זה נראה גם. צריך לעשות שינוי, בינגו יעשו את השינוי, אני מקווה, כאילו, אנחנו מחכים להם. יקנו שם בלי סוף. למה? את יודעת כמה אנשים גרים היום בפלורידה שהם ישראלים? וואו. עלה בצורה לא רגילה, ומאז שממדני הזה עלה פה לשלטון, אז? הרבה התחילו לעבור לשם. ברור מאוד שהוא אנטישמי, וברור שהוא אנטי-ישראלי. טוב, את נשארת. בינתיים כן. מחירי הגבינות של תנובה גם בארצות הברית גבוהים מהמתחרים. בארץ היא מונופול ואין לישראלים הרבה מבחר. בחול האופציות גם הכשרות יותר גדולות, והציבור אומרת שלא. למה תנובה לדעתי מפספסת? אנחנו מוכרים פה גבינה 5%, אבל אין להם מגוון גדול, אנחנו מוכרים גבינת 5% של תנובה, וכמעט $4.30. יקר, ישראל תנובה. זה עולה 5 שקלים, 5.5 שקל. כי זה מפוקח אולי. מחיר פסיכי, יכול להיות בגלל שזה מפוקח, אבל גבינה צהובה היא לא מפוקחת, ועולה פה $7, וואו. שהמתחרים מוכרים את זה $4. אבל אתה עדיין מביא תנובה ישראלי בכל זאת, אבל אתה אומר, זה לא בדיוק עובד כאן, זה לא עולה. לא כמו שאני חושב שתנובה הגדולה צריכה לעבוד בארצות הברית. ועכשיו הגענו למעדניה, אוכל מוכן גם ליהודים האשכנזים כמו צ'ונט או פרפלח, וגם ליהודים הספרדים כמו שווארמה, סביח ולחמג'ון. Show us the Sephardic food and the Ashkenazi food. סוריה, אוכל סורי, אוכל סורי. שווארמה בפיתה, כן. הסטאפ קארג'. אפילו סביח, מנת סביח יש כאן. האמריקאים אוהבים סביח, זה לא ישראלי מדי בשבילם, היהודים? טעים, עולמי היום. כן? זה באמת. עם שווארמה $7, כשבחוץ אי אפשר למצוא את זה בפחות $20, או סושי $7.90. ב-7.99, שזה מחיר דמיוני. You buy here sushi. Yes, very good sushi. Yes, good sushi? Yeah. It's like cheaper than if you go to a restaurant in Israel. זה טרי, הוא עכשיו מייצר את זה. תוך כדי שאנחנו מדברים, הוא כבר מייצר את המנות הבאות. הישראלים מגיעים מכל מקום לקראת שישי. מצאנו משהו שאין באושר עד, וזה האוכל המוכן. יש לנו פיתה עם שווארמה. נכון. אתה מקנא, אני מבינה. עכשיו בואו ננסה את הלחמג'ון. little bit sweet, לא בדיוק לחמג'ון אשכנזי. זה כן? traditional פרפל. מה זה, פרפלח? פרפלח עם פטריות ובצל. אוכל פרסי עדיין לא ראיתי כאן, אני חושבת שאתה צריך לעבוד על זה עכשיו. זה
בעזרת השם זה יהיה המטרה הבאה שלך. אוקיי, אני אבוא לבדוק אותך שנה הבאה. בבינגו מתמקדים בינתיים בקהילות היהודיות, אבל עם קצב הגדילה הזה והביקוש של הלקוחות, נדמה שבשקט בשקט הישראלים הולכים לכבוש עוד יעד, הפעם בתחום רשתות השיווק, בארץ ההזדמנויות הבלתי נגמרות, ארצות הברית. משהו ששמתי לב, אני לא רואה בישראל, סתם עם קופסאות כאן, מה הקטע? זכות ללקוח, הוא שם את זה בקופסה, לוקח את זה איתו הביתה, וזהו, לא צריך להתחיל לשחק עם שקיות. בישראל היו באים לקחת את הקופסאות למעבר דירה. ברור, ברור, ברור. סיפור האהבה שמנהלים ישראלים רבים עם ארגנטינה מגיע לשיאו במונדיאל הזה, עם האהדה לנבחרת של מסי, אבל זה ממש לא התחיל שם. בישראל יש קהילה ארגנטינית לא קטנה, ונשיא המדינה שם הוא אוהב ישראל.